טוב, לנו יש את הנשק הסודי. חבר'ה, תסתכלו סביבכם. להבטיח הבטחות שלא יהיה חוק הסדרים. חוק ההסדרים הוא גם חוק נגד הכנסת. האמת שאני הייתי רוצה לפסוח על השאלה הזאת שהזמנתי. אתה מדבר שטויות! חבר'ה, תסתכלו סביבכם. באחריותכם! גם אני לא אתייחס לחוק ההסדרים. אתם מתחמקים מאחריות! חבר'ה, תסתכלו סביבכם. הבעיה היא לא פה. חוק ההסדרים עבר לראשונה בשנת 1985, ומאז הוא משמש כלי לחקיקה מהירה בידי האוצר. הם משתמשים בו כדי לעשות רפורמות בלי דיון מעמיק, הם משתמשים בו כדי לבטל חוקים שחוקקו על ידי הכנסת, למרות שבינם לבין התקציב לא תמיד יש קשר. בשנה שעברה הצלחנו להביא לשינוי משמעותי. מתוך החוק שהוצא על ידי האוצר, 60% הוא עבר לחקיקה רגילה ולא לחקיקה מהירה. אז יש לנו פה 9 פוליטיקאים, וכדרכם של פוליטיקאים אני מניחה שהם ידברו הרבה, ילכלכו קצת אחד על השני, ובעיקר יענו על שאלות שלא שאלתי, ולהפך. ואני רוצה לתת לכל אחד מכם דקה להסביר לנו איך אפשר, באיזו דרך, הלא ניסו המון המון גופים והמון אנשים בהרבה דרכים לבטל את החוק הזה, איך אתם, המפלגה שלכם, תפעלו כדי להחזיר את הדמוקרטיה לכנסת. יריב, אני רוצה להתחיל ממך. טוב, לנו יש את הנשק הסודי בנושא חוק ההסדרים ששמו שלי חימוביץ', מי שבאמת עושה הכל, דוב אמר, עשינו, ואני מניח שהוא התכוון לא רק לנציגי חדש בכנסת, אלא לקבוצה גדולה של חברי כנסת שמפלגת העבודה נמצאת בקבוצה הזאת, שמנסה לצמצם את חוק ההסדרים כמה שניתן, לפרק את הדיון על הסעיפים בחוק ההסדרים, לחשוף את חוק ההסדרים לציבור הישראלי ואת הגזרות. עמדתנו היא שלהבטיח הבטחות שלא יהיה חוק הסדרים, זה פשוט דבר שהוא לא מציאותי. כל הממשלות התאהבו בזה. מה שצריך לעשות זה להילחם עד כמה שאפשר לצמצם אותו. צריך לדעת דבר נוסף שהוא מאוד מאוד חשוב במאבק, בתכנון המאבק נגד חוק ההסדרים. חוק ההסדרים הוא גם חוק נגד הכנסת, והוא חוק נגד חברי הכנסת, והוא חוק נגד כוחם של חברי הכנסת לעשות את תפקידם, לחוקק חוקים ולעצב את ההסדרים המשפטיים של מדינת ישראל. ועל זה אנחנו עבדנו, באמת קואליציה של חברי כנסת, בכנסת היוצאת, לשכנע את חברי הכנסת שפוגעים בהם. זה שפוגעים בחברה הישראלית זה מדבר אולי לחלק מחברי הכנסת, אבל לכל חברי הכנסת זה מדבר שפוגעים ביכולת שלהם להשפיע ולקבוע מה יהיה במדינה הזו. האמת שאני הייתי רוצה לפסוח על השאלה הזאת שהזמנתם אותי לדיון, אז חששתי לבוא כי זה לא תחום שאני מכיר אותו, אינני בקי בו. אבל אתה מכיר בו כמשהו שהוא באמת... לא, אבל אני אומר מה שכן בו, מה שאני חושש לפעמים זה ברטוריקה של מהלכים אנטי-דמוקרטיים. מדינת ישראל נמצאת היום ברגע של משבר אמיתי. היא תמיד נמצאת ברגע של משבר אמיתי. לא, אני חושב, קודם כל זה נכון, שנית זה נכון, אבל חבר'ה, זה נכון, אבל חבר'ה, תסתכלו סביבכם. תסתכלו סביבכם, תסתכלו את פרס בדאבוס מואף עם הוויכוח עם ראש הממשלה הטורקי. שנייה, חבר'ה, זה לא... מגיע לנו, אנחנו, חבר'ה, זה אתם, זה מה, אתם מדברים כאילו אני פה ואתם שם. אבל תסתכלו סביבכם, למה אתה מתכוון? אני חושבת שכולם פה מסתכלים סביבם ורואים בעיות מצוקות מאוד קשות שאף אחד לא רואה אותן. בדיוק, אני מתכוון לומר, מדינת ישראל, חבר'ה. אני שמחה וצריך גם לומר דברים טובים על זה שבשנה האחרונה צמצמו את מספר הסעיפים. יחד עם זאת לדעתי צריך להתחיל בשיטת הסלמה, זה לא יבוא ביום אחד שהחוק ייעלם, ובשיטה הזאת כל חוק שלא קשור לתקציב בכלל אותו להוקיע מחוק ההסדרים, ולגבי הנושא של התקציבים גם את זה לאט לאט עם השנים למסמס עד כדי מזעור לאפס. גם אני לא אתייחס לחוק ההסדרים כי אנחנו תומכים בביטול, בצמצום, אני מסכים עם שאר המפלגות. שתי הערות קטנות, בניגוד ל... מצופה או בניגוד לדעה הרווחת, לבל"ד יש דווקא חוקים חברתיים ומהחשובים ביותר בשנים האחרונות. אמרתי לך שמיענו על שאלות שלא שאלתי. לדוגמה, חוק פיצוי נפגעי מחלת הפוליו, שזה על שם עזמי בשארה, וחוק טיפול רפואי באוטיסטים. זאת אומרת, גם אנחנו דואגים בניגוד לדעה הרווחת לרווחה ולמצב הכלכלי. אבל תראה כמה מהר אמרת, כן, אנחנו בעד ביטול החוק, בואו לא נדבר על זה. לא, כי אין לי הרבה זמן, אני רוצה גם כן הערה לכל חברי הפאנל.
אני רוצה להתחיל במלחמה בחוק ההסדרים בכך שאני רוצה שכל מי שיושב כאן ליד השולחן הזה והולך להיות חבר כנסת שיתחייב שהוא מרים את ידו לביטול חוק ההסדרים. זה הכל. אם נצליח טוב, אם לא, אני לא יודע מה יהיה. הבעיה המרכזית היא לאו דווקא חוק ההסדרים, זה בעיה, אבל הוא נולד כתוצאה מזה שהממשל הוא לא יציב. תודה רבה. רגע, אני רוצה שתחדד ב-11 שניות שנשארו לך, נולד מזה, כתוצאה מזה שהממשל הוא לא יציב, הוא לא יהיה יציב גם לאורך זמן. נכון, לכן כאן. אנחנו רואים את השינוי שיטת הממשל כיעד אסטרטגי בנושא הזה, והוא ישפיע גם על נושא של כל המדיניות הרווחה וכלכלה וכל מה ש... זאת אומרת, זו רק שאלה של תהליך, אתה אומר, כרגע אין שום טעם לגעת בזה, אין יכול. לא, צריך לגעת בזה, אבל בכל אופן, הבעיה היא לא פה, הבעיה היא באי יציבות הממשל. אחד הדברים שאנחנו צפויים לראות בחוק ההסדרים, או כבר רואים בחוק ההסדרים 2009, הוא החלטה גורפת להעביר את כל הסעיפים שלא עברו בחוק ההסדרים 2008. כלומר, לא רק שיש לנו כאן חוקים מאוד בעייתיים, אנחנו תכף נדבר גם על כמה מהם, אלא גם את מה שהצלחנו להוציא, אני אומרת הצלחנו כחברה מחוק ההסדרים הקודם, אנחנו נקבל עכשיו בילט אין בתוך החוק הזה. דוב חנין, האם אפשר שוב להפריד כמה סעיפים, להוציא אותם החוצה כדי לשמר, להציל משהו מהסוגיה הזו? תראו, אני אומר לכם את התמונה כפי שהיא נראית לי כרגע. אני מאוד מודאג ממה שיהיה בכנסת הבאה. האמת היא שגם בנושאים המדיניים, אבל גם בנושאים החברתיים. אני מודאג משתי בחינות עיקריות. בחינה ראשונה אחת היא שלפי הערכתי, אני מקווה שאני טועה, בכנסת הבאה יהיה רוב ימני, גם בנושאים המדיניים וגם בנושאים החברתיים כלכליים. סיבה שנייה, למה אני מודאג, אני גם מעריך שהממשלה בכנסת הבאה תהיה יחסית ממשלה יציבה. ההישגים שלנו מול הממשלה בחוק ההסדרים השנה באו גם מן העובדה שזו לא הייתה ממשלה חזקה ולא הייתה קואליציה מגובשת, ולכן יכולנו לייצר עימותים פנימיים בתוך הקואליציה ולנצל אותם כדי להשיג הישגים, למשל בנושא חוק ההסדרים. באופן מעשי, מה אני מציע לעשות? אני חושב שהמערכה נגד התקציב וחוק ההסדרים התחילה. הכנסת הבאה, מרגע שהיא תתכנס, האישור של התקציב יהיה מאוד מאוד מהיר, גם של התקציב וגם של חוק ההסדרים. ולכן האפשרות היחידה לתקוע קצת מקלות בגלגלים האלה היא אם יקום היום כל צעקה מאוד גדול, לפחות לגבי הדברים הקשים ביותר שהולכים להיות. כל צעקה ציבורי, כל צעקה מפלגתי, ציבורי. גם פה נעשה כבר ניסיון שלא צלח, ואנחנו לשם הניסיון הזה נמצאים כאן, אבל ניסיון שבאמת לא הצליח לגרור איתו את העם ולתת חשיבות מאוד מרכזית לדבר הזה. ואני רוצה לשאול אותך, יריב, יכול להיות שאתם פספסתם באמת את האופציה לשאת, לא יכול להיות, בטוח, פספסתם את האופציה להרים את הדגל החברתי באותו מהלך של אמיר פרץ, שגרר אחריו רבים והלך ובחר בכיוון אחר לגמרי. אף אחד כבר לא מאמין יותר. אז אני חייב להגיד משהו, שכל פעם שמזכירים מפלגת העבודה יש חיוכים. אני רוצה להסביר משהו. מפלגת העבודה במשך שנים הייתה צריכה להתנצל על כך שהיא יותר מדי שמאלנית בתחום המדיני, ויותר מדי אליטיסטית וקפיטליסטית בתחום החברתי-כלכלי. ואני חייב להגיד שאני היום, תשאלו אותי, אני אולי צריך להתנצל יותר שאנחנו יותר מדי, פחות מדי שמאל-מדיני, ואנחנו מאוד גאים ביכולת של מפלגת העבודה להיות שמאל חברתי כלכלי. שלי יחימוביץ', אמיר פרץ, אבישי ברוורמן, דניאל בן סימון, בוז'י הרצוג שעושה עבודה, והמערכת הזאת ביחד עם ההסתדרות היא כוח פוליטי משמעותי שמצליח גם להביא הישגים. איזה הישגים? אנחנו מדברים על העלאת שכר מינימום, אנחנו מדברים על רשת הביטחון, אנחנו מדברים על בואו אני אגיד את האמת, אני רוצה לומר את האמת. מי שרוצה מפלגה מושלמת, אז יכול להיות שיש כזאת, שיהיה לו לבריאות. אבל מי שרוצה, אבל מי שרוצה להשפיע על המערכת הפוליטית, ההשפעה במערכת הפוליטית היא בנויה מקואליציות. בקואליציות, כמו בכל מסע ומתן, יש מסע ויש ומתן. לפעמים מפלגות, לא פלא שאומרים, המפלגות שהיו בשלטון הן אשמות במה שקרה. בוודאי, הם היו בשלטון, הם חלק מהעניין, אבל אם אתה בשלטון, אתה גם משפיע. בעיה מרכזית של הכלכלה הישראלית, שמה שמאפיין אותה, זה שיותר אנשים מקבלים בפחות, או פחות אנשים מקבלים ביותר. ולכן העניין המרכזי, לאיזה שיטת חלוקה אנחנו הולכים, ויש כאן שתי אלטרנטיבות בלבד. כל השאר מצטעצים. מי שהאויב של כל הדבר הזה, זה קודם כל מפלגות סקטוריאליות, כגון גמלאים ונחים וירוקים מעממים. למה? משום שכל הדברים האלה שאין להם גישה ממלכתית, שוב שוברים את החלוקה המרכזית. השלטון אין ברשות העבודה ואין ברשות הליכוד, מה שבאופן מוטה, חושבים פה שזה שמאל וימין, שזה לא מזה ולא מזה.
הם מחזקות את השיטה של החלוקה המרכזית הזאת, של יותר... לא, הם אומרים, לא דואגים לנו במפלגות אחרות, אנחנו באים ללחם על שלנו. לא מועיל שום דבר, משום שאנחנו שוב נכנסים להסתדר. אין שמאל לא סוציאליסטי, אין סוציאליזם לא ירוק היום, אין סוציאליזם ירוק שהוא לא שוחר שלום, אין שוחר שלום שהוא לא רוצה הפסקת כיבוש, אין הפסקת כיבוש ללא פתרון וכוהלה וכוהלה. עד שהדברים האלה לא יסתדרו ולא יתייצבו כך, הציבור כמובן שמשתף בכך פעולה משום שזיכרונו קצר מאוד, הוא מפתח תסמונת של אישה מוכה שהולכת לבעלה מכה, ביבי למשל, הוא יכה פה אנשים בלי הכרה והם הולכים וחוזרים אליו. רבותיי, גם ממשלת רבין מרץ שהייתי שותף לה חוקקה את חוק ההסדרים. ממשלת הליכוד לבוא ולהגיד פה אנחנו ונעשה ונעשה ונמחק את חוק ההסדרים. רבותיי, ביבי נתניהו שלה לשלטון, מה שהוא עשה זה ביטל עשרות חוקים במחי יד אחת, וכל חברי הכנסת של הליכוד הצביעו פה אחד, אותו הדבר גם אצל אריק שרון. אני לא מתבייש לומר, אני מייצג מפלגה שרואה בגמלאים את מרכז העולם. בעיניי חברה בריאה נמדדת בין היתר ביחס שלה לגמלאים. אנחנו נעשה את הכל כדי שהגמלאים יקבלו קצבת זקנה שאפשר לחיות איתה, כדי שהגמלאים ייהנו מאשפוז סיעודי בסל שירותי הבריאות. עבורנו, אני לא מתבייש לומר לכם, נשמח לשתף פעולה גם עם גורמים אחרים. אנחנו קודם כל לא נגד מדינת רווחה, אני מאמין שזה טוב, זה צדק וחמלה, זה הכרחי, אבל אני חושב, בעלת חושבת, שפתרון מצוקת העוני והאבטלה, מצוקות הכלכליות של האוכלוסייה הערבית, הן לא ייפטרו באמצעות מדינת הרווחה. הפתרון שאנחנו דוגלים בו זה הסרת חסמי התפתחות מול שהמדינה מציבה בפני הכלכלה הערבית, בעיקר או קודם כל להחזיר קרקעות. אבל אתם עושים את זה בהתבדלות מאוד ברורה. אתם לא אומרים בואו ניקח כולנו יחד כחברה, אני בכוונה מעלה את זה כדי להעלות את זה לדיון גם כן, אלא בהתבדלות מוחלטת. ושידעו גם כן, לא כל הזמן מתאפשר לנו להיות בשיח עם אוכלוסייה מגוונת, בעיקר אוכלוסייה לא ערבית, כדי להבין לעומק את המצע הפוליטי של בלד. גילה, איך מגשרים על פיצול האישיות הזה שבו את מדברת על הכרת הוצאות במטפלת, על זכויות נשים, כשלמעשה ראש המפלגה שלך הוא האיש שאני חושבת השיג את ההישגים הגדולים ביותר בכל מה שקשור לפגיעה באימהות חד-הוריות ואוכלוסיות חלשות? ראשית, נתחיל מזה שכשבנימין נתניהו, יושב ראש תנועת הליכוד, היה שר האוצר, הוא הראשון מזה 30 שנה של מאבק של ארגוני הנשים שאישר את הפיילוט הראשוני בהוצאה מוכרת לצורכי טיפול בנשים עובדות. לפני או אחרי שהוא קיצץ את הקצבאות לאימהות החד-הוריות? בזמן שהוא היה שר אוצר בקדנציה שאני קיינתי בה כחברת כנסת. אני רק רוצה לציין, יש פה נטייה לתאר, אני יכולה להראות לך כמות ניכרת של חקיקה חברתית שנעשתה מטעם חברי הכנסת של שורות הליכוד. הליכוד הוא בעד שוק חופשי, זה נכון, אבל צריך לזכור גם, אם נלך אפילו כברת דרך אחורה, מנחם בגין זכרונו לברכה, הוא זה שהוביל את השיקום שכונות, זה לא נכון לעשות את זה ולצייר את זה בקווים ששחור. בואי נלך לבדוק מה מצב פרויקט שיקום שכונות היום. אבל תראה כמה זמן עבר מאז, על כן אני אומרת ש... אז בואי לא נאחז בזה. לא, אני לא נאחזת מזה חלילה. אני רק רוצה לומר שזה לא דיסוננס. בליכוד זה לא התעוררו הבוקר והתחילו לפעול בנושאים חברתיים, ממש לא. השכבות, מה שאתם קוראים חלשות, הן לא חלשות, הן מוחלשות. משמע, זה אחריותכם שלא נהיה חלשים, כי אנחנו נהיים חלשים בגלל מדיניות. וכשאתם אומרים שכבות חלשות, אתם מתחמקים מאחריות. אני לא שמעתי מאף אחד מכם פתרון אמיתי להשקעה בתשתיות חברתיות אמיתיות, כאלה שמשקיעות באדם, כאלה שמסירות מכשולים, כאלה שלא רק אומרות מה לא, אלא איך באמת יוצרים השתלבות כלכלית חברתית אמיתית בחברה. אז בוא נשאל את מי שכנראה יהיה להם כוח מאוד גדול בכנסת הבאה, לפחות על פי הסקרים, מה אתה יכול להבטיח לשכבות המוחלשות? איזו בשורה יש לכם? המדיניות שאנחנו חושבים עליה זה להוציא מגזרים שלמים ממעגל העוני, ובשביל זה צריך לעשות דברים ספציפיים, כמו לדוגמה הכשרה מקצועית. יש לנו שני קבוצות, אפילו שלוש קבוצות גדולות מאוד של אוכלוסייה שהן חיות על ביטוח לאומי, ואפשר להוציא אותם מזה, ואז יתפנה גם על הכסף בשביל הדברים ה... אנחנו לא מדברים על ויסקונסין, סליחה. אז על מה אתה מדבר? יש לזה שם?
שנייה רגע, אף אחד לא אמר שוויסקונסין זה דבר רע, אני לא טוען שוויסקונסין זה דבר רע, אנחנו, אבל אנחנו נלחמנו, סליחה רגע, אבל אנחנו נלחמנו, סיעתנו נלחמה בוויסקונסין מלחמה, כשהדברים היו לא צודקים, אנחנו נלחמנו בוויסקונסין ושיפרנו אותה. וויסקונסין היום... שיפרתם באיזה אופן? וויסקונסין היום, וויסקונסין היום לא נראית כפי שהיא נראית. איך היא נראית? הרעיון הוא ליישם את התוכנית עוד לפני שהפיילוט נגמר, איך היא נראית? במה היא השתנתה? אם הייתי יודע שאני אדבר פה על ויסקונסין, הייתי מתכונן לוויסקונסין. אבל אני התכוונתי... ויסקונסין זה חלק מחוק ההסדרים. סליחה רגע, אני מדבר על חוק ההסדרים ואיך אפשר לשנות אותו, סליחה. לפני כמה חודשים, פורום לביטול חוק ההסדרים, מחתים חברי כנסת על דרישה לבטל את חוק ההסדרים. שמי יחימוביץ, מספר 5, שציינת, כחקית החברתית שלכם, סרבה לחתום על המכתב. אני מבקשת על זה הסבר, לאור מה שאמרת. כמו שנאמר פה, יש אחריות גם למה שאומרים ולמה שחותמים. ואני חושב שאין היום חבר כנסת שמתבלט יותר ביכולת שלו להוציא כמה שיותר תוכן מתוך חוק ההסדרים. בקיצור, הוא לא יכול לענות בשם שלי, יחימוביץ, לא, אבל אני מן הסתם לא מכיר את המסמך, אני יכול לענות מתוך היכרות שלשנות, וזה בדיוק מה שאני מנסה להעביר כאן. מי שרוצה לשנות בעצומות וסיסמאות יפות לבריאות, מי שרוצה לשנות באמצעות אחריות, בניית קואליציות והשפעה בכנסת, שיצביע למפלגה שיכולה לעשות את זה. ושלי יחימוביץ, אני אומר לך בתור מפלגה, יכולה לכל היותר לצאת מהעולם בזמן ההצבעה, וזה גם מנת חלקו של כל מי שהוא חברתי, הבנתי. והוא בקואליציה, הוא יכול לצאת מהעולם. בסופו של דבר, אתה נלחם את המלחמה שלך. במילה האם האחרונה, אתה תחתום רגע, על זה שאתה מתחייב להצביע נגד אני, חוק ההסדר? לא, לא, רגע. לא. יש פה ממשלים שבשיטת הפרד ומשול, הם מצליחים להפריד בין ערבים ליהודים, בין חילונים לדתיים, בין נחי סיפי לנחי פוליו. בין חד הוריות של ירושלים לחד הוריות של תל אביב. אז כל אחד שואל את השאלה הקטנטונת שלו. ראית אחד, ראית הכל. זוהי שיטת חלוקה מרכזית, על כך מדובר. תפסיקו לדבר לי חברתי, תדברו סוציאליזם. יש הרבה דברים שגם התחלנו לקדם אותם בתנועת הליכוד, על מנת להחזיר למעמד הביניים את כוחו. אחד מהם חוקק חבר הכנסת סילבן שלום בקדנציה האחרונה, וגם דובר על כך לחדד את זה ולקדם את זה לשכבות אוכלוסייה נרחבות יותר, שזה חוק מס הכנסה שלילי, שייתן יותר בנטו של כל אחד ואחד מהאוכלוסייה שמקבלים שכר יחסית נמוך, כסף. זה אותו סילבן שלום של חוק ההסדרים 2003 לפני ביבי. אותו סילבן שלום שאמר מפורש דאז. אנחנו נצטרך לייצר חזית חברתית, אמיתית, של כל הכוחות בחברה הישראלית, גם כל חברי הכנסת שיתמכו בזה, בכדי להיאבק על הבסיס של הקיום של החברה בארץ הזו. אנחנו נמצאים בפני התקפה חסרת תקדים על הסדרי רווחה, שהיא לא רק לא תשפר את המצב, אלא היא מאיימת לפגוע גם במעט ההישגים שנותרו. ולכן אנחנו צריכים להתארגן ולהגן על עצמנו. חברים, אני רוצה לסכם רגע בציטוט מסיפור שאתם בטח מכירים, קוראים לו עלילות פרדיננד פדצור, בקיצור אתם מכירים, של אפרים סידון. ושם יש מלך שכולם נורא אוהבים, והמלך הזה יום אחד מחליט לבדוק את אהבת העם שלו, ומתאמר בעם ואומר אני אפגע יותר ואני אטיל עליכם גזרות, ובסופו של דבר העם לוקח אותו, שם אותו בארגז ושולח מעבר לים. והסיפור נגמר כך: בארץ אחת מעבר לים חי בשלווה ובשקט העם. אמנם אין לו מלך נחמד לאהוב ולצעוק יחי ועידד ברחוב, אבל מאידך איננו חושש מפני שגעונות של מלך טיפש. בואו נעשה הכל כדי שלא נכתיר לנו מלך טיפש, נצביע בתבונה, נהיה חכמים ולא נפסיק להילחם. תודה. תודה רבה לכל משתתפי הפאנל. הודעה מטעם המארגנים. אנחנו נראה עכשיו סרט, נראה אותו? הודעה מטעם המארגנים, אנחנו נראה כרגע סרט שעוסק במאבק על חוק ההסדרים.